העסק לא מחזיק מעמד. ואני אסביר לכם גם למה זה. אני רוצה לעבור איתכם על התוכנית, והתוכנית מושפעת מהדברים שאני אמרתי. היה לי עותק, לקחת, פירקת אותו, אתה לא הצלחת? אני לא קיבל. לא, אני, את שלי הוא לקם וצילף, ואותי, שקיפו. בסדר, בסדר, זה מגיע ללקוחות. אני נעשה לך פה לקוחות. מגיע אליי. אוקיי, אז תסלחו לי שאני צריך להרכיב משקפיים בשביל לקרוא, אני רוצה לקרוא, תסתכלו בחומר, ומה שכתוב כאן, אנחנו לא הולכים על תוכנית קבועה. יש פה דברים, אבל אני בהחלט רוצה לשנות את הדברים ולהתאים אותם למה שאתם צריכים. כי הכוונה היא לצאת מיוזמות שלכם, ולא מיוזמה שלי. אז אם אנחנו נדבר על יוזמות שלכם, אז זה חשוב מאוד מה חשוב לכם, ואנחנו נדבר על זה. בכל מקרה, המרכיבים שנמצאים פה, אז המטרה שלנו היום, למשל, אם אני מסתכל, זה לדבר על מה זה יזמות, ולתאם איתכם ציפיות. וכתבתי בשורה השנייה שייתכן שינוי על פי המפגש הזה. זאת אומרת, אם אנחנו נראה שאתם רוצים כיוון מסוים ואתם מוכרחים להתרגל לזה, אתם לא עושים בשבילי את הדברים. אני בא לעזור לכל אחד כאן להיות יזם, זה הכל. זאת אומרת, זה תלוי בכם. אז אני אתן לכם את המידע שצריך, את העזרה שצריך, אביא אנשים שיוכלו לעזור לכם, אבל העסק תלוי בכם, כמו שהיזמות תלויה בכם. עכשיו, אז אנחנו נדבר תכף על התוכנית עצמה וננסה לראות מה נראה לכם ומה לא ואיך להתאים את הדברים. יש לי רק הערה אחת. היות ויזמות זה בא מתוך הבן אדם, וזה קשור למה שמנהל המתנס אמר. היות ויזמות באה מהבן אדם, אז זה צריך להיות משהו בבן אדם. אז אם אני למשל רוצה להקים משהו בתחום של הוראה, אמרו, אני לא צריך לעזוב את ההוראה. היום בכלל, הון אנושי זה הסחורה הכי יקרה בעולם. למה העולם מתחלק לשניים? כאלה שיכולים לחשוב, וכאלה שיכולים פחות לחשוב. ואלה שיכולים לחשוב, שיש להם מה שאנחנו קוראים הון אנושי, המילה הון, human capital, זאת אומרת, זה אומר שזה קפיטל, זה שווה לא פחות מכסף, כן? ואנשים לא זורקים היום הון אנושי. וגם אם אנשים יש להם רעיונות בתחום של הוראה, ואני אראה לכם דווקא נתונים שיצאו בשבוע שעבר על כיווני התפתחות בכלכלה המערבית, ואני גם אסביר למה אנחנו קשורים לכלכלה המערבית, בעצם אנחנו לא עצמאים בכלל, 85% ממה שאנחנו עושים יוצא מפה, כן? אז אנחנו חלק מאיזה קהילייה, ודווקא אתם תראו שהנושא שגדל הכי מהר, מה אתם חושבים זה? הייטק? לא, הוראה, הדרכה, הטמעה, קוראים לזה, זה השם החדש בטכנולוגיה, כי כל הזמן הכל משתנה. ואחד הדברים הכי חשובים, אבל זה אני אתן לכם את הנתונים, הפך להיות הדרכת מבוגרים. הכשרה מקצועית אתם קוראים לזה, אבל זה לא רק מקצועית, זה גם הכשרה שינוי מוחות, אבל למבוגרים. פעם חינוך היה לילדים, היום היה בערך 12% מהאנשים בעולם עסקו כמורים. היום 39% מהאנשים עוסקים בלעזור לאחרים להשתנות, כי כל יום אתה קם בבוקר, מה שהיה נכון אתמול בערב, לא נכון הבוקר. משהו השתנה, מישהו המציא משהו, מישהו שינה את דעתו, ואנחנו עובדים היום מול עולם שלם. אז הנושא שהפך להיות דווקא נושא רציני, הוא הנושא של הכשרה, ואפילו הפרנסה מזה היא גדולה. אני לוקח למשל בן שלי,
הוא למד באוניברסיטה גיאוגרפיה והתחיל לעבוד אצלנו במשרד, כמו שכאן אנשים אמרו, יש עסק, אז יש בבית עסק, אז הוא התחיל להיות פקיד בעסק. פקיד, קצת עסק בהכשרה, כי הוא למד חינוך יחד עם גיאוגרפיה, והתחיל לעבוד במה? קינות, מחשבים. העסק זה כבר 15 שנה, זה כבר הרבה שנים. העסק התחיל להתפתח, כולם הלכו למחשבים, הוא אומר, אני גם רוצה ללכת למחשבים. אבל לא זורקים הון אנושי, היות הוא עסק גם בהוראה, לא זורקים הון אנושי. אז הוא התחיל, הוא ביקש מכתב שניתן לו שהוא היה אחראי על המחשבים בחברה. זה נכון, היו בחברה שלושה מחשבים. אז הוא היה, בסדר, פעם שלושה מחשבים זה היה הרבה, כן? אז הוא היה אחראי על המחשבים, הוא קיבל מכתב, הלך לעבוד בג'ון ברייט בכנסת, ללמד את חברי הכנסת מחשבים. הם לא ידעו שום דבר מזה. עדיין לא, עדיין לא. כמו מדריך, כמה קיבל? 4.5 משהו כסף כזה. אחרי כמה זמן אמרו, תשמע, חבל לבזבז אותך על חברי כנסת, תהיה ראש ההדרכה של הכנסת. אז הוא היה ראש ההדרכה. אחרי זה אמרו, תשמע, נכנס עכשיו לארץ ובעולם בכלל מתחיל ERP. ERP זה תוכנות שמקשרות בין הייצור למחירה, לשיווק, כן? והוא עבד בג'ון ברייס, הם ייצגו חברה שקוראים לה SAP, שקיימת עד היום, והוא התחיל לעבוד ב-SAP ולהכניס את המערכות שלהם, שזה פשוט לקשר, שלא ייצרו דברים. לא לייצר דברים ואחרי זה אין מה לעשות עם זה. אתה עשית את הטלפונים האלה, בא פתאום טלפון, אומרים בכלל לא צריך לחצנים, צריך אפשר מפה לעשות את כל הכיוון. אז מה אנחנו נעשה עם הטלפונים עם הלחצנים? נזרוק אותם? אנשים רוצים רק את זה, אז מה נעשה? אז היום לא מייצרים סתם, כמו שחלק מכם ודאי אלה שבתחום ההנדסי יודעים, אלא הייצור של הדברים נעשה just in time, זאת אומרת מייצרים כשצריך, כן? והסאפ הזה נכנס, הוא נכנס לתוך המקומות, הוא הכניס את זה, הוא גר במודיעין, אבל הוא נסע בוקר בוקר, הוא עבד פה בנהריה, הוא הכניס את זה לשטראוס, הוא הכניס את זה היה משהו של בטון, איך קוראים להם, פיוניר בזמנו היה. מתחלפו היום בחברה אחרת. אינסון. אינסון, ואלה גם כן מתחלפים. אבל כן, ואחרי זה הוא הכניס לבנק הפועלים, אחרי זה הוא עבר לתוכניות עסקיות, עכשיו הוא עובד במפעלי ים המלח. עכשיו, תשימו לב, הבן אדם עובד עבור חברת נס. הוא לא יודע איפה זה נס. הנס שלו זה עגלה ומכונית, והוא נוסע ממקום למקום בארץ, זאת אומרת, לא יום-יום, אבל הוא עובד במקומות שונים, ומכניסים את התוכנות האלה. עכשיו, בינתיים הוא הפך להיות ממדריך וראש קבוצה למנהל פרויקט. בתור מנהל פרויקט הוא מרוויח 25,000 שקל. נכון שהוא עובד קשה, נכון שהוא מתחיל ב-8:30 ואנשים אומרים שיש פקקים בבאר שבע, והוא מגיע ממודיעין לפני כולם, אבל זה החיים. וגם העבודה נגמרת מאוחר, אבל הוא מתפרנס טוב. ועכשיו אפילו בזמן שהיה מיתון הוא החליט שהוא רוצה לעזוב ולעבור למקום אחר כי יש ביקוש לעבודה שלו. אז עכשיו הוא עובד כשכיר, אבל בנשמה של הבן אדם הוא בן אדם עם יוזנה, הוא לוקח את הדברים ומזיז אותם קדימה. הכלכלה, המשק, הכל נמצא בשינוי, והיום לא מספיק היום. זאת אומרת, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שצריך יותר זמן. זה מי שרוצה להיות יזם צריך לדעת את זה. אמנם יזמים יכולים לקחת את הזמן שלהם בחלק מהמקרים איך שהם רוצים, אבל זאת אומרת, יש יזמות שאפשר לעשות מהבית. אני מכיר מישהי שמוכרת כרטיסים לטיסות, והיא גרה בטבריה, התחילה